מאיפה בא לבחור, מאיפה בא לבת הרצון להיות ברחוב? מה זה מראה? אתם יודעים מי הולך לחפש אוכל ברחוב? מי שאין אוכל בבית. כשאין אוכל בבית, יש אנשים שאתה תראה אותם מסתובבים באולמות, בערבים, הם הולכים לאולמות. הוא לא מוזמן, אבל הוא הולך לשם, והוא נכנס בשקט בלי שירגשו, טועם מהבר מה שהוא יכול, ובורח. מה אתה קשור לאולם? מה אתה מוזמן? התשובה היא, הוא לא מוזמן, אבל מה הוא יאכל? זה מה יש, אין אוכל. אז הוא הולך לכל מיני מקומות. אז עכשיו אם בן אדם מבוא ויצעק עליו ויגיד לו, תתבייש לך, אתה חצוף. לא, מסכן, אתה צריך להבין אותו, תבין את הרקע. מאיפה זה בא לו? זה בחור שבא זה ביזיון, זה ביזיון. אבל הוא רעב המסכן. וכמו שיש רעב לגוף, יש רעב לנפש. הנפש שלנו רעבה למילים טובות. הנפש שלנו רעבה למשפטים מעודדים. אומרת התורה, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. צריכים לשמוע את המשפטים האלה, לשמוע אותם. לשמוע ולהשמיע. אז אנחנו כהורים צריכים להשמיע את זה לילדים שלנו. בזוגיות, כל צד צריך להשמיע את זה לצד השני, ולא להיות דן חסכן. אדוני, זה לא הזמן שלך לחסוך במילים, ותעשה לי טובה, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. ובפרט אם אתה רואה כבר שיש ניצנים של בעיות, בפרט, זה אמור לפתוח לך את כל הזרקורים, אתה אמור לתפוס את הכיוון. זה כזה אמיתי, זה כזה גם פשוט, אבל אנחנו מזלזלים. אנחנו, יש לנו כל מיני תירוצים. לא היה לי מצב רוח, אין לי מצב רוח, עבדתי קשה, לא עבדתי קשה, אני עייף. אדוני, אדוני היקר, מי שלא ישקיע היום, אחר כך יחפש, הסבל הוא היום ונורא של משפחות שלמות שאוכלות קש, קש, מהטעות הזאתי שאנשים לא משמיעים את המשפטים הנכונים. ודיברנו על זה כבר כמה פעמים עם החברים, שבפרט הבעיה הזאת קיימת אצל גברים. אבל אנחנו לא מביעים את מה שעובר לנו בראש, אנחנו לא מורידים את זה מהמוח לפה. לא, נתקע לנו הכל במוח. אתה יכול לבוא הביתה לראות את הילדים ישנים, האישה כולה מסודרת, הבית מסודר, הכל. אתה נכנס, לילה טוב, מה נשמע, הכל בסדר? רגע, ומה עם זה שהבית מסודר והילדים מקולחים וישנים והכל תקין וזה? כלום. לילה טוב, הכל בסדר? מה הכל בסדר? ומה עם כל מה שאתה רואה? זה כאילו עף לנו כזה, בכזאת מהירות מול העיניים שאתה כבר לא מרגיש, כאילו זה כלום. ואז אחר כך אתה פתאום קולט שבעלת הבית בקריסה, הילדים לא מתפקדים, אתה לא מבין למה האל שלך לא מתפלל מנחה וערבית בחשק. למה הוא לא מתפלל בחשק? כי הוא פעם אחת התפלל מנחה, והוא פעם אחת התפלל ערבית, אבל מה הייתה התגובה של אבא למנחה וערבית? יאללה, בוא הביתה. בוא קדימה, מאוחר. צריכים לחזור הביתה. אז הילד יצא מתפילת ערבית עם תחושה, בסדר, זה עוד איזה רבע שעה שצריכים לקרוא משהו מהסידור וזהו, וצריכים לחשוב, לראות שזה ייגמר. אבל כשהוא הולך עם החברים שלו, אז שם מה היה עם החברים? אהלן, מה נשמע? איזה גבר אתה, בוא נה, אתה קריש, אתה דולפין אמיתי. אז הוא אומר, תשמע, כשאני הולך לחבר'ה ומפצח גרעינים, אומרים לי שאני קריש. כשאני הולך עם אבא שלי לערבית, הוא אומר לי מאוחר. יאללה, בוא הביתה, מאוחר. אז מה עדיף? להיות קריש או שיגידו לך שמאוחר? בוא, שם מפצחים גרעינים ואתה נהיה קריש. אז יאללה, בוא נלך לשם. אז יש כאן מסר כל כך, כל כך חשוב. וזה מביא שמחה אמיתית. והיה עקב תשמעון. אתה לא יודע בתור אבא... אם אתה תשמיע את המשפטים הנכונים, את המשפטים היפים האלה,
כי מאהבת השם אתכם, חשק השם בכם, כי עם קדוש אתה. תגיד את המשפטים האלה, אתה תראה איזה עונג, איזה שמחה, איזה כיף יהיה לך. יהיה לך נחת מהילדים, יהיה לך שלום בית. אתה תהיה מאושר על האדמות. אתה תוכל לעזוב את העולם הזה, אחרי ה-120 שלך, ואתה יודע שהשארת אחריך ברכה, עד בלי די. בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך. כולם ממשיכים את הדרך שלך, וכולם אומרים לך, אבא, תודה רבה שהעברת לנו כזאת דרך מתוקה. תודה רבה, בזכותך אבא, אתה חינכת אותנו להיות דתיים, להיות שומרי תורה ומצוות. איזה כיף להיות דתי. זה כמו שאנחנו, איזה כיף להיות שייך לדרך הבעל שם טוב. איזה כיף להיות שייך לחברים. תראו איזה מתיקות, איזה יופי. יושבים, אוכלים, נהנים, שותים, צוחקים, וכולם באווירה של חברות. בלי פחד, אין פה איזה דיסטנס או איזה מי, וואי, איזה פח, אסור לדבר, אסור, אסור לנשום. שום דבר, כיף, צחק, דבר. תרגיש הכי בנוח. יש לך יותר כיף מזה? אתם יודעים איזה תחושה זאת? יש לך חברים, אתה לא לבד. אתה לא לבד בעולם. יש פה חברים, כולם פה ביחד, זה כיף. אתה לא לבד. אני רוצה לאחל לכם שתמיד נהיה מאוחדים, ושנזכה כולנו לראות נחת בכל המעשים, בבית, בחינוך הילדים, שפע של ברכה והצלחה בפרנסה ובכל מילה דמיטב, אמן כן יהיה רצון. אמן. הנה ימים באים, נאום השם.